מחיטה ועד ללחם, עבודות רבות. ההתחלה, חריש. בעזרת בעלי חיים או טרקטור, גוררים המחרשה, והאדמה מתפוררת ומוכנה לקלוט גרי חיטה בצורה הכי טובה. הזריעה, מוכנים? גם באורגן ניתן לזרוע ולהמתין לגשם שירד. עתה, שהאדמה רטובה, הגרעין הוא הזרע. נקלט, נובט, מציץ מעל האדמה. החיטה גודלת. גדלה היא החיטה. אור, אוויר ומים משמיים עוזרים לחיטה להפוך מזרע לצמח גבוה עקומה. צומחת החיטה וגדלה במשך כל החורף, ונוצרת השיבולת העומדת על הקש. החיטה מבשילה. קרוב לחג שבועות מבשילה החיטה, והזרעים מוכנים בשיבולת נשמרים. הקציר, הנה זה בא. אפשר לאסוף את החיטה במגל או בקומביין. והסימן? חג שבועות בפתח. הלו, חג הקציר. ועתה נותר לדוש. מפרידים מהשיבולת את הקש ואת הקליפות, אוספים את הגרעינים וממשיכים עוד שלב אל הלחם הטעים. ועתה תוכנים. את הגרעינים נטחן לאבקה דקה בעזרת אבנים ורוח. מניעה. את הגרעינים נטחן לאבקה דקה. אפשר בכוח הידיים, בכוח הרוח או החשמל. ניצור קמח, ניצור חיטה. ועכשיו מכינים את הבצק. מוסיפים לקמח חומרי טעם, חומרי תפיחה ומים. ובוחשים בוללים. אז הבצק מוכן. נשים את הבצק עוד פעם ועוד פעם. ועכשיו, שהבצק מוכן, מניחים לו לתפוח. הוא גדל, גדל. ומן הבצק מכינים לחם, חלה, לחמניה. מכניסים לתנור החם וריח נפלא. אוי, זה נראה מצוין. בתיאבון, הנה החלה. תאכלו לבריאות. זוכרים איך באה החלה? נכון? שרענו. החיטה נבטה, גדלה, התבשלה והתבגרה. קצרנו, דשנו, הפרדנו גרעינים. ניסענו למפעל לתחינה. יצרנו קמח וממנו בצק. לאחר, הפרדנו את הבצק לצורות שונות. אפינו בתנור, שמנו בסל. והנה הוא מוגש לכם חם וטעים.